מאזינים יקרים, שלום. אנחנו מוצאים בתורה, בפרשת ראה, יש מצווה להעלות את מעשר שני, לעלות לירושלים. אני עכשיו אשגע אתכם בדיוק עם כל הלכות תרומות ומעשרות. הלוואי בעזרת השם שאני ידע, אם אני ידע, אני אלמד אתכם, אבל את העקרונות הם פשוטים. יש כל מיני מעשרות, מעשר ראשון, מעשר שני, תרומת מעשר, מעשר אני. מעשר שני, אני לוקח לירושלים, אוכל אותו בירושלים. ונתת בכל מה שאתה רוצה, בשר ודגים, דגים ויין ובירה ושיחר. כתוב שם, יש מילה אחת מאוד מעניינת. לא תוכל לאכול בשעריך. כלומר, אתה גר בגדרה, בחדרה, בקריית ספר, בחיפה, לא תוכל לאכול בשעריך. אתם שומעים מה כתוב בתורה? אתה לא יכול לקחת אשכול הנביאים ולאכול אותו בגדרה, בחדרה, בצפת, בבית שען. לא תוכל, אני לא יכול? מה הבעיה? תפתח את המקרר, תיקח אשכול הנביאים, תיקח אחד, תעשה ברכה, ותראה אם אתה יכול או לא יכול. מה הדבר שלא יכול? מי שלא עלינו חס ושלום נתפסה לו היד, התייבש לו, הוא בשיתוק. אז הוא לא יכול. לא תוכל לאכול בשעריך. יש תרגום אונקילוס, ורבותיי, הציבור צריך לדעת שאונקילוס לא היה פרשן. אונקילוס מתרגם. אתה מבין בעברית? תבין בארמית. אתה לא מבין בעברית? אל תבין בארמית. מה אפשר לעשות? אונקילוס מתרגם, לא מפרש. ועל הלא תוכל לאכול בשעריך, אומר אונקילוס, תקשיבו טוב, עשו אוזניכם כאפרקסת. כמו משפך. לא אפרסקת, אפרקסת. אומר אונקילוס, לית לך רשו. לא תוכל לאכול בשעריך, מתרגם אונקילוס, לית אין לך, לך רשו. אין לך רשות. עכשיו רבותיי, בואו נלמד קצת עברית, קצת אחד ועוד אחד. לא יכול, זה משהו אחר. לא רוצה, אין לי רשות, זה משהו אחר. חשבנו ככה, טעינו. עד שהתחלנו ללמוד תורה וגילינו שהאפשרויות והיכולות, יש להן מסגרת חדשה לגמרי. בואו נלמד אותה קצת. אם כתוב בתורה לא תוכל, אני לא יכול. למה אני לא יכול? כי אין לי רשות. בגלל שאין לי רשות, אני לא יכול? ציבור יקר, אני אקדים לכם עם סיפור. סיפור מעשה שהיה. המעשה הזה ייתן לנו איזה תמונה יפה, נהדרת. תקשיבו. יש היום אנחנו בעידן של המחשבים. את המחשבים אפשר ללמד לתכנן מהלכים. יש מחשבים אפילו שיודעים לשחק שח. יש מחשבים שיודעים לתכנן הרבה דברים. נתנו המון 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 אינפורמציה הלכתית. תשובות בהלכה למחשב. את כל השולחן ערוך, את כל תשובות הרבנים. ועכשיו שאלו את המחשב שאלה, שאלה פשוטה מאוד. האם מותר לחתוך סקית חלב עם סכין בשרית? שאלה טכנית, יבשה, קרה, פשוטה לחלוטין. תקשיבו, השאלה נורא פשוטה. האם מותר לחתוך סקית חלב, את הקצה, עם סכין בשרית? שואלים את המחשב. המחשב מיד פולט שאלת הבהרה. האם החלב חם? מתקתקים? לא. פולט שאלת הבהרה נוספת. הסכין רותח? לא. ממשיך הלאה, המחשב פולט עוד שאלה. האם החלב הוא חריף? דוחקא דסכינא אם חריף? לא נושא לעכשיו, האם אנחנו לא לומדים משולחן ערוך. אבל זו שאלה של המחשב בעקבות משהו סרק. האם החלב חריף? האם הסכין
תשובה לא. המחשב ביקש עוד שאלת הבהרה. האם יש שמנונית של בשר על על הסכין? כלומר, האם הסכין נקייה? או שהיא קצת יש עליה חתיכות בשר? יאמר לזכותו של המחשב שהוא לוקח גם שאלות צדדיות בחשבון. האם יש שמנונית של בשר על הסכין? שאלה פשוטה. לא. עכשיו המחשב סרק את כל מה שהוא יודע ופלט תשובה מותר. רבותיי, אל תזדרזו, כי אנחנו לא בעידן של המחשבים, אנחנו בעידן של התורה. רגע, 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 רגע. מותר. פנו אותם חוקרים לכמה וכמה ילדים בכל רחבי הארץ, בכל מיני רמות, דתיים יותר, דתיים פחות, חסידים, ליטאים, אשכנזים, ספרדים, כאלה, כאלה, חיידרים, בתי ספר, כל מיני ילדים, שימו לב, מדובר ילדים בני 6, 7, 8, מכל מיני בתי ספר, מכל מיני רמות, ילדים דתיים, עם אותה שאלה, האם מותר לחתוך שקית חלב עם סכין בשרית? מדהים! אתם יודעים מה הילדים ענו? איך אפשר? עם סכין בשרית, שקית חלב? איך אפשר? הילדים הבינו שעם הסכין הבשרית, כשהיא תגיע אל הסכית חלב, הסכין תיפול, החלב ייפול, יקרה משהו. איך אפשר? איך אפשר? איך אפשר? איך אפשר? המחשב לא יודע כזו סוג תשובה. אני יודע, אתם יודעים, אנחנו יודעים, כי אנחנו בני אדם. יש לנו עוד משהו, לא שאין למחשב, שלא יהיה למחשב גם בעוד 100,000 שנים שישכללו אותו כמה שישכללו אותו. חוש ריח, נשמה, מה שכתוב בין השורות. תחושה, ליבי אומר לי. לפני שנמשיך הלאה, אני אספר לכם עוד סיפור ברמה הזו, ואחר כך ננתח אותו עם מה זה לית לך רשו. תשימו לב. מעשה שהיה כך היה. היה פעם אדמור שרצה לקחת את הגרעינים של החיטה שהוא שמר משנה שעברה מהקציר. הקציר הוא בדרך כלל אחרי פסח. קוצרים אחרי פסח, קציר חיטים של מצה שמורה, דואגים שלא יהיה גשם, לא יהיה טל, הוא יהיה שמור היטב. סגרו את כל השק עם החיטים בעוד שק ועוד שק ועוד שק. שבעה עסקים, זה בתוך זה, בתוך זה, בתוך זה, סגורים, קשורים, והוא תלה אותם מהתקרה בחבל. למה מהתקרה? שלא יבואו עכברים, אולי יש רטיבות על הרצפה, תלה מהתקרה, עד ערב פסח. עכשיו בערב פסח צריך להוריד את שק החיטים, לטחון אותם, לאפות אותם, לכבוד מצות לפסח. השמש עלה על הכיסא, עלה על השולחן, לקח סכין, רצה לחתוך את החבל שהשק היה קשור אליו תלוי. זה היה שק שבתוכה היה עוד שק ועוד שק ועוד שק. שבעה שקים, שבע שקיות. אחת בתוך השנייה, בתוך השנייה, בפנים היה גרעינים לפסח. כשהשמש עלה על הכיסא ועלה על השולחן ולקח את הסכין, רצה לחתוך, עצר אותו הרבי, רגע, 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 רגע. לקחת סכין של פסח? סכין של פסח? זה חבל שמחזיק שק, שבתוכו יש עוד שק, בתוכו יש עוד שק, בפנים יש גרעינים יבשים. סכין של פסח? הרבי עצר אותו, תרד, תרד, תרד. לך, תיקח סכין של פסח. אינך יכול לחתוך גרעינים, חבל שבפנים יש גרעינים לפסח עם סכין לא של פסח. רבותיי, זה שולחן ארוך? זו ההלכה? לא. זה הלב. התחושות. זה בין השורות. כל כך הרבה דוגמאות יש בין השורות. אני אספר לכם קודם סיפור אחד מההיסטוריה הקרובה, ואחר כך משהו מהתלמוד, ועם זה ביחד אנחנו נגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תודה רבה לך שאנחנו פה. שימו לב, מעשה שהיה כך היה.
בזמן החזון איש, זיכרונו לברכה, היה איזשהו דיון נורא קשה על כל מיני גידולי מים לשנת שמיטה. האם מותר לגדל כשיש מתחת פלסטיק ויש, ויש אבנים ומים, אם זה מחובר לקרקע, לא מחובר לקרקע, חלק מהנוף בולט, לא בולט, עניינים, סיפורים. היה איזה משהו שהחזון איש אמר, זה מותר לעשות בשנת שמיטה. וכל האנשים בצוות שם, זה לא מצא חן בעיניהם. זה היה נראה להם אסור. אז אחד מהם, אני יודע מי הוא היה, חתנו הוא חבר שלי, הוא כבר לא חי, זה ששאל את החזון איש. גם החזון איש כבר לא חי. הרב, איפה זה כתוב? אתה אומר שזה מותר, הרב, איפה זה כתוב? שימו לב, אתם יודעים מה החזון איש אמר? פה, בלב שלי זה כתוב. כשהרב ההוא שאל את החזון איש איפה זה כתוב, הוא התכוון, הרב, זה לא כתוב באף מקום, מה שאתה אומר. כשהרב אמר, זה כתוב פה, הוא אמר לו, אתה צודק. זה באמת לא כתוב באף מקום. את זה למדתי בין השורות. על כל שורה יש גם בין השורות. והנה רבותיי, אני עכשיו רוצה ללמוד איתכם קצת על בין השורות. כהקדמה לבין השורות אני רוצה לספר לכם סיפור. אני עובד עם ארגון ערכים. ערכים שולח אותנו מדי פעם גם כן לארצות הגולה לתת הרצאות בעברית. יש גם מי שיודע אנגלית או צרפתית, נסע למדינות האלה, אני יודע עברית. קצת יידיש, שפה לא כל כך נדרשת להרצאות ביהדות, רק לחסידים של בורו פארק. שם אני נותן הרצאות ביידיש. בכל אופן, התארחתי פעם שבוע שלם אצל איזה משפחה שהסכימה לארח את הרבנים שלנו, משפחה שהם כולם באו מפרס ישר לאמריקה. לא עברו דרך ארץ ישראל. כלומר, משפחה של פרסים אמיתיים. חוץ מבן אחד שהיה בארץ, היה בצבא, חזר בתשובה, מכיר את ערכים, הזמין אותנו להורים שלו, יש בית גדול, עם כניסה נפרדת, היינו שם שני רבנים, היה נורא נחמד, הייתה אווירה טובה. בכל אופן, מה שאני רוצה לספר לכם מכל הסיפור הזה, דבר אחד. במשך שבוע שלם שאני יושב שם, לא ישבתי שם כל היום, יש הרצאות, שיעורים, חוגים, אבל באתי עם מחשב נייד, היה לי חדר נפרד, ישבתי, למדתי את עין יעקב, את השיעורים בגדות חז"ל, כרגיל. בכל אופן, מה שאני הספקתי, גם בשבת היינו שם אצלהם, מה שהספקתי לקלוט זה מה שלא ידעתי. שמעתי את האנשים מדברים פרסית. גם פה שמעתי פה ושם המילה, אבל פה התוודעתי, שבוע שלם אני שומע פרסית, עם הזקנים, רק פרסית, ואז גיליתי משהו שאחר כך תפסתי, שזה אותו דבר בבוכרית, ואותו דבר בגרוזינית, ואותו דבר במרוקאית, וכל המקומות, אבל אף פעם לא הייתי חשוף שבוע שלם לשמוע שפה זרה. ואז גיליתי שבשפה יש עוד משהו חוץ ממילים. מילים זה לא בעיה. זה נייר. איך אומרים נייר בפרסית? תגיד לי ואני אדע. איך אומרים כיפה? איך אומרים משקפיים? איך אומרים קהל? איך אומרים? אני אגיד לכם בפרסית. אבל רבותה, יש גם מנגינה. אתה לפעמים אפילו לא יודע אם זו שאלה או תשובה או שמחה או עצב, כי זה לא מתרגמים מילה למילה, אלא זה משהו אחר לגמרי. היצורים במקום אחר, המנגינה במקום אחר, ההתחלות במקום אחר, המילאיל ולמילרה במקום אחר, הכל משהו אחר לגמרי. זה מנטליות. בכל דבר ודבר יש גם מנטליות. מנטליות. בתורה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, יש מנטליות. מנטליות. כשאני הייתי נער צעיר לפני כמעט 50 שנה, לא קצת פחות, 45-47 שנים, היה לנו בעל תשובה אחד בישיבה איתנו ביחד, שבכל ערב הוא שכח להכין לעצמו ליד המיטה מים לנטילת ידיים בשביל הבוקר. והוא אמר בהנחה, בעל תשובה פעם זה לא היה כמו היום, היום זה במודה, פעם זה לא היה במודה. הוא אמר בהנחה ככה, כשהייתי קטן אמא שלי לא נטלה לי ידיים, אז כנראה אני אשכח כל החיים שלי. זה לא נכון. חז"ל אומרים שהרגל טבע שני, נעשה טבע שני, אפשר להתרגל. בכל אופן, כך הפתיר נער צעיר בן 14-15 בכאב לב, אמא שלי לא נטלה לי ידיים, אני כנראה אשכח כל החיים שלי. מנטליות. בתורה יש הלכות ויש גם בין השורות. בין השורות עליהם אני רוצה קצת ללמוד. בראש חודש אלול כולם יודעים שתוקעים בשופר, נכון? למה? נושא ארוך בראשונים, משה רבנו עלה להר סיני, תקעו בשופר, לא לטעות בעגל. אנחנו מצאנו שבמתן תורה היה
קולות, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך, כבד את אביך ואת אמך, זכור את יום השבת, דרמה שלמה. אבל אל הקולות האלה התלוו גם כל השופר, כל השופר חזק מאוד. היה דיבורים, הדיבורים זה השורות, והיה כל השופר. מה זה כל השופר? זה לא מילים. זה משהו מבתוכו. כל השופר זה הבן השורות. במתן תורה היו את השורות והיה בן השורות. מתן, כל השופר זה לא משהו אמיתי, מילים. זה להגיד בכל שום דבר. כשאני שותק, זה לא סימן שאני שותק, זה סימן שאין לי מה להגיד. אבל אם אני לוקח שופר, ואני מוציא עם השופר קול עמוק מבתוכו, כזה מין... זה לצעוק בקול שום דבר. צעקתי בקול, תקשיבו. זה קול שופר. קול שופר מספר על בין השורות. עכשיו רבותיי, אחרי שהבנו את זה, אני רוצה ברשותכם לספר בקצר צר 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 צרה סיפור מאוד דרמטי מהתלמוד הבבלי. במסכת בבא מציעה, דף פי ג' עמוד א', בסוף הפרק, מתחיל שם הפרק חדש, יש הסוחרת האומנין, הסוחרת הפועלים, בסוף הסוחרת האומנין יש סיפור כזה. רבא בר בר חנה. כשנתחיל ללמוד גמרא, נפגוש אותו הרבה פעמים, עם הרבה סיפורים דרמטיים. רבא בר בר חנה שכר פעם פועלים, שיעבירו לו חבית של יין ממקום למקום. הני שקולי, תברו חבית הדחמרה, הם שברו את, את החבית היין. לשקולי הללו, לסבלים האלה, היה שלט על, על הטנדר, היה לקיים איזה פולקסווגן, דאבל קבינה, היה כתוב פנוי להובלה, באחריות. לקחו חבית יין, כולה ההובלה עולה 30 שקלים, חבית יין עולה 10,000 שקל, יין משובח, יין טוב, כל בקבוק 400 שקל, ובחבית יש הרבה בקבוקים. וואו, נזק 10,000 שקל. לקח מהם רבא בר בר חנה את הגלימיו, את הגלימה שלהם, משכון. הלכו הסבלים אל רב ואמרו לו, תראה מה קרה. אמר רב לרבא בר בר חנה, תחזיר להם את הגלימה. זקף רבא בר בר חנה גבות בתימהון ושאל, דינה, אחי, ככה דינה? אמר לו רב, הנה. ציטט לו פסוק בספר משלי. למען תלך בדרך טובים. ממשיכים הלאה הסבלים ואומרים לרב, כפינן, אנחנו רעבים. עניי ענן ולית לנמידי, אנחנו עניים, אין לנו שום דבר לאכול. אמר רב לרבא בר בר חנה, תשלם להם את המשכורת של ההובלה. ואז רבא בר בר חנה זקף גבות, מה? לשלם להם על שהם שברו לי חבית? כן, ציטט לו את המשך הפסוק, ודרך צדיקים ואורחות צדיקים תשמור. אני מחייב אותך, תופס אותך באוזן, סוחב אותך בכוח ללכת לפנים משורת הדין. סליחה, אם זה לפנים משורת הדין, כבוד הרב, אתה הרב בעצמך, תפתח את הארנק, תביא להם 20 שקל. מה אתה רוצה ממני? הם באו, בחו לך שהם עניים, תן להם כסף! מה אתה רוצה ממני? רב אומר, סליחה, אני לא נותן פה נדבות. אתה חייב לטפל בהם. אני חייב? על מה? על שהם שברו לי חבית? לא רק שאתה פותר אותי מלשלם, אתה פותר אותם מלשלם לי את הנזק, אתה עוד רוצה שאני אתן להם מזכורת כאילו שהם הובילו את החבית? כן. מה אתה אומר? איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? בין השורות זה כתוב. יש בין השורות. אלו רבותיי, בין השורות האלה הן כל כך דרמטיות, אני רוצה לשאול שאלה. כשהסבלים באו אל רב להתלונן, תראה מה קרה לנו. למה הם באו לרב? כשנשבר להם בבית שולחן, הם גם באים לרב לבכות על הצרות שלהם? מה, רב הוא גננת?
הסבלים יודעים טוב מאוד, אנחנו מובילים באחריות. אם נשבר, אנחנו צריכים לשלם. אבל לרבנים הייתה, סליחה, לסבלים הייתה תחושה, תחושת בטן, שאם אנחנו עכשיו הולכים להיות סבלים אצל איזה רב גדול צדיק, זה לא אותו דבר כאילו שאנחנו הולכים להיות סבלים אצל איזה ראש עיר או ראש ממשלה או ראש או חבר כנסת. אם אני הולך להיות סבל אצל ביל גייטס, וואו, ייתן לי בקשיש גדול. אבל אם אני אשבור לו את הפסנתר, הוא ישבור לי את העצמות. כשאני הולך להיות סבל של רב גדול צדיק, זה כדי שהרב יתלווה אליי, והוא יגיד לי כל מיני וורטים על פרשת השבוע, כל מיני דררים עמוקים בפנים משור הסדין, מה פתאום? זה כדי שבאמת אני אוכל לחזור הביתה ולהגיד לאשתי ולילדים שלי, יש! היום הייתי סבל של איזה צדיק. החוקים הם אחרים. אם אתה מכיר את זה מהסיפורים, ואתה מתלהב מהסיפורים, תשלם, אתה חייב. אל תגיד לי להכניס את היד לכיס ולהוציא את הארנק לשלם בשבילך. זה סיפור שלך. אתה שכרת את הסבלים. הסבלים יודעים שהיום הם סבלים של צדיק. רבותיי, זה לא השורות של ההלכה, זה הבן השורות. זה נקרא לא תוכל לאכול בשעריך, לת לך רשו. אתה לא יכול. איך אני יכול? יכול ולא יכול, לא קשור לחוקים. קשור לאיזושהי תחושה, תחושה משהו שאנחנו יכולים לומר עליה רק משפט אחד. אשרינו, מה טוב חלקנו. ומה יפה ירושתנו, ריבונו של עולם, שמת אותנו בקרן אורה, נתת לנו תורה, לימדת אותנו חוקים טובים וצדיקים, צריך להתרגל אליהם, צריך להבין אותם, ללמוד אותם, אבל אחרי שמבינים אותם, אנחנו שמחים, אנחנו מאושרים, זה משהו אחר, זה משהו שצריך הרבה ללמוד, 20 דקות של, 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 של ככה, טלוויזיה קטנה כזאת, היא לא תספיק בשבילהם, אבל להבין שיש כאן משהו, משהו גדול, משהו חזק, יש לנו מנטליות, מנטליות אחרת, מנטליות של בני תורה, של תלמידי חכמים, של יראי שמיים. המון דוגמאות יש בעזרת השם, נביא אותם פעם אחרת, בהזדמנויות אחרות. אבל מפה אנחנו נצא עם קריאה גדולה, השתבח שמך לעד, מלך מלכי המלכים. תודה רבה, נתת לנו תורה, אנחנו שמחים, אנחנו מאושרים, נמשיך להיות שמחים, נמשיך להיות מאושרים, ולהיות חכמים וטובים בעזרת השם.